לפשרה. קרין אלהרר היא נציגת האופוזיציה לוועדה לבחירת שופטים. השר יריב לוין הגיב במליאה, תהליך פסול, הרכב לא ראוי לדמוקרטיה, מיד הפרטים. בית המשפט העליון דן היום בעתירות נגד חוק בן גביר שנותן סמכויות נרחבות לשר לביטחון לאומי להפעיל את המשטרה. השופטים תהו מדוע נעדרת המילה ממלכתיות מהתיקון לחוק. השר הגיב, אתם שואלים, כן היא בן גביר. בטקס לציון 75 שנה לעצמאות ישראל התייחסה סגנית הנשיא ביידן לרפורמה המשפטית והבהירה, ישראל צריכה מערכת משפט עצמאית. שר החוץ אלי כהן הגיב, היא לא מכירה אפילו סעיף אחד ברפורמה, והתנצל. שלום לכם ולכם, ערב טוב. אנחנו כאן עם תא הכתבים, יום של הסכמות ופשרות פוליטיות. כאן במשכן הכנסת, האם אכן כך גם במשכן הנשיא? החל מנציגה מוסכמת לוועדה לבחירת שופטים, מטעם האופוזיציה ועד להצעות חוק במליאה שעוברות בשיתוף פעולה מלא בין הקואליציה לאופוזיציה. האם אכן זה סימן לבאות גם בבית הנשיא? עוד מוקדם לדעת. נהיה גם עם הדברים של סגנית נשיא ארצות הברית, קמלה האריס, וכמובן הדיון בעניין חוק הסמכויות שנידון היום בבג"ץ, המכונה גם חוק בן גביר. כל אלה ועוד, אחרי שית נאמר עכשיו שלום וערב טוב לאתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון, שמצטרפת אלינו. שלום אתרה. שלום יניר. טוב, אז בואו נפתח באירוע, לפחות מבחינת האופוזיציה, אחרי שראינו התכתשויות, אפרת רייטן, אולי פנינה תמנו שטה, מול ראש האופוזיציה לפיד והמועמדת שלו קרין אלהרר, בבוקר פתאום הכל התקפל והחליטו שקרין אלהרר. איך זה קרה? איך אמר יאיר לפיד ביום שני? אנחנו נשב, נדבר ונסכים שקרין אלהרר היא המועמדת שלנו. אז לא יודעת אם ישבו, לא יודעת אם יסכמו, לא יודעת אם ידברו. קרין אלהרר היא המועמדת של האופוזיציה, אבל תראה, זה היה די ברור שלא גנץ ולא מרב מיכאלי ילחמו על הדבר הזה. בטח ובטח לא מרב מיכאלי שלא יכולה להרשות לעצמה עוד אפשרות כזאת שבה היא עומדת על איזה משהו שאולי, אולי, אולי יפגע במחנה. וגנץ גם, זאת אומרת, בסוף קרין אלהרר היא מועמדת טובה, היא נמצאת היום בבית הנשיא, היא יודעת את החומר ומכירה גם את הנפשות הפועלות. זאת הייתה, אם זה באמת הייתה יכולה להיות התעקשות של גנץ, זה יכול היה להביא להפסד של האופוזיציה, ברגע שהקואליציה הייתה רואה שיש להם יותר כמה נציגים ולא נציג אחד, אז גם הקואליציה הייתה יכולה לעשות דבר דומה, וזה מעביר אותי באמת לקואליציה, מה שנקרא נסגרו הקלפיות, ותשעה מועמדים הגישו... את יכולה למנות אותם, אתרה? כן, אני יכולה להגיד אותם, זה כמעט יותר מכל חברי הוועדה. אבל מהליכוד, אביחי בוארון וטלי גוטליב ואלי דלל וניסים וטורי ומשה סעדה ומשה פסל, עוצמה יהודית יצחק קרויזר ולימור סון הר מלך, ומשס אוריאל בוסו, מתשעה יוצא אחד, אמור לצאת אחד, אולי שניים, כי אנחנו לא יודעים בעצם... מה... עכשיו רגע, שנייה, שנייה, צריך להסביר. צריך להסביר כאן לעשות איזו עצירה מתודית. באופוזיציה אמרו שאם בסוף, ביום הבחירות, שזה קורה ברביעי הבא, יהיה יותר ממועמד קואליציה אחד, זה אמר בני גנץ, וגם אמר את זה גם יאיר לפיד, נגמר האירוע. אנחנו יוצאים, הולכים מבית הנשיא, ויאיר לפיד קצת חזר בו, אבל זה מה שאמר בני גנץ. אז בעצם על השמונה מתוך התשעה, יש זמן עד יום רביעי, להסיר את המועמדות שלהם, נכון? נכון, עד יום רביעי הבא ב-11. בעיקרון, המועמד הראשי והמרכזי זה יצחק קרויזר משס. אבל, כל עוד, תראה, אם הקואליציה לא הייתה רוצה שיציגו או יגישו מועמדים מטעמה, היא כבר הייתה דואגת שזה לא יקרה, בסדר? יש לי איזושהי תחושה, יותר מתחושה, של הקואליציה נוח וטוב שחברי כנסת מטעמה, לא מטעמה, חברי כנסת משלה, מגישים את המועמדות וגורמים פה לאיזשהו מצג שווא שאולי יהיו שני נציגים לקואליציה, על אף שכנראה גם אתה וגם אני וגם יריב לוין יודעים שבסופו של דבר יהיה נציג אחד. טוב, עכשיו נעבור ברשותך, התכתשות, כי חסר, האמת חסר לקואליציה הזאת התכתשות עם האמריקנים, היום זה מגיע בדמותו של שר החוץ אלי כהן, שאומר, בתגובה לדברים שאמרה אתמול סגנית נשיא ארצות הברית קמלה האריס, שאמרה שישראל זקוקה למערכת משפט עצמאית, אמר אלי כהן,
אם תשאל אותה על סעיף שהיא לא מסכימה איתו, היא לא תדע, והוא בספק אם היא קראה בכלל את החוק. נפלא. כן? כן, תרה? נפלא, בסך הכל. סיכמת יפה. כן, לא היה חסר, סתם, לא היה חסר באמת אימותים עם האמריקאים בזמן האחרון, ואחרי גילת צווי, גם אם הוא איש מוכשר וראוי, גם על ממשל ביידן, אז גם עכשיו השר אלי כהן, גם הוא אתמול מוציא הברה על הדברים שלו, גם היום השר אלי כהן מוציא הברה בציוץ בטוויטר על הדברים שלו, שאין לי אותם מולי, אבל הוא מצייץ משהו על החשיבות של הידידה ארצות הברית. כן, בסוף, אתה יודע, כל הדברים האלו, יש פה איזושהי נטייה לחשוב שאם השר אלי כהן עולה אצל יניר קוזין בגלץ, זה נשאר אצל יניר קוזין בגלץ. אז לא, זה, שומעים את זה, מקשיבים לזה, וגם לדברים שאנחנו אומרים פה, ויש משמעות לדברים שהשרים שלנו אומרים, ובטח ובטח זה משפיע על היחסים בארצות הברית. גם, אגב, גם מותר לבקר, ומבקרים פה לא מעט, זאת אומרת, אפשר להגיד ולבקר למה שנקרא למהותם של מילים, כן? להשוות את מינוי השופטים בארצות הברית למינוי השופטים בארץ, יש איזה מקום לדיון. אבל לרדת ולהגיד על דברים, גם אם הם יש פה איזושהי מתיחות, כן? על אנשי ממשל ביידן מול ישראל, אני לא יודעת, זה כבר נהיה איזשהו ספורט כזה פה של השרים שלנו. הייתי שמחה קצת יותר הייתה פה איזושהי איפוק בכל מה שקשור לעניינים הבינלאומי והמדינים, בטח ובטח כשזה מגיע משר החוץ. נכון, במיוחד שזה אלי כהן שהוא שר החוץ ואמור לדעת את הדברים האלה, רק תגיד, הוא אמר את הדברים האלה למתחרים ברשת ב', אבל כמו שאתה אומרת, הדברים מהודהדים מהר מאוד החוצה. אגב, נשיא המדינה יצחק הרצוג מגיע כבוגר אחרי, שוב, בפעם המי יודע כמה, מחמיא לקמלה האריס, אומר לה שידידה גדולה. לא, אני שוב, אני גם אומרת, יש מקום לביקורת. אבל לא הייתה פה, בגלל האמירה שהייתה יחסית כללית כזאת, כן? לא, אגב, זאת אמירה שאני שומעת אותה הרבה מאוד אצל חברי קואליציה, נגד חברי אופוזיציה או נגד סתם אנשים. אתם לא באמת יודעים מה יש ברפורמה, אתם לא יודעים באמת להגיד מה יש בחוק. אחרי חצי שנה, באמת, שהרפורמה נמצאת מעל כל במה, ואפשר לקרוא הכל, אני לא חושבת שיש מישהו שלא יודע מה זאת הרפורמה. אפילו סגנית נשיא ארצות הברית. אפילו סגנית נשיא ארצות הברית. אפשר להתווכח. בוא נעביר ניסיון חקיקה שעולה היום, להגביל את ההפגנות מול בתיהם של חברי כנסת, עולה מישהו שאולי מה שנקרא יכול להפתיע בדעה לא פופולרית, ודווקא שר המשפטים יריב לוין, שחושב שצריך להמשיך להפגין מול בתים של חברי כנסת. בוא נראה את הדברים שלו, הנה. אני חושב שזכות ההפגנה היא מאוד מאוד חשובה. אני חושב שצריך לנהוג בה באופן הרבה יותר ליברלי מהדרך האלימה שננקטה בעבר כלפי מי שהתנגדו לתוכנית ההתנתקות או בעת המחאה של יוצאי אתיופיה. ואני חושב ש... כדוגמה, אני חושב שההפגנות מול בתים של אישי ציבור, וכידוע מתקיימות הפגנות כאלה מול הבית שלי באופן תדיר, זה דבר שאני לאורך כל השנים סברתי שצריך לאפשר אותו. אבל יש גם כללים של 300 מטר מרחק וכולי, ועליהם צריך להקפיד, ועל שעות מתאימות וכולי. הצעת חוק של דני דנון, אם אינני טועה. זה בעיקר מי שכל הזמן מדברים בעד הפגנות, זה מוזר, ופה דווקא שר המשפטים, מה שנקרא, לא נותן דבר והיפוכו, ונשאר בעמדתו שצריך לאפשר הפגנות גם מול בתים של חברי כנסת. בוא נגיד, אין הפגנות ממש מול בתים של חברי כנסת. זה 300 מטר משם, ככה מי שזוכר את המעל מול הבית של ניר אורבך, אבל קשה מאוד לפעמים לשלוט על זה. אני לא יודעת לגבי החוק הזה. יש איזושהי, אני חושבת, אחרי השנתיים המאוד מאוד קשות האלו, של ניר אורבך ועידית סילמן, ולצורך העניין היום גם ניר ברקת ואחרים, שאפשר להגיד שיכולים לקבוע איזה שהם כללים על מחאות וקווים אדומים וגבולות על הפגנות מול חברי כנסת ואישי ציבור. אני חושבת שנחצו בתקופה האחרונה כמה וכמה קווים אדומים כאלו עם שמחה רוטמן ואחרים, ולכן אני לא יודעת אם חוק כזה או אחר רלוונטי או לא רלוונטי, אני לא יודעת, אני חושבת שגם לקואליציה הזאת אין כל כך לגיטימציה. נכון. לעשות את זה בטח ובטח אחרי ההפגנות שהיא זאת שיזמה בשנה שעברה, אבל יש פה דיון חשוב על שיח הגבולות על, מול נבחרי ציבור, וכן אני אגיד אגב עוד מילה על יריב לוין. יחסית יריב לוין
לא יודעת אם הוא יוצא בקלות מכל המחאות האלו, אבל לא ראיתי, זאת אומרת, היו מחאות, יש מחאות נגד הבית של, מול הבית של יריב לוין, היו במודיעין כמה וכמה, גם כתובות שכן, שמוססו שם, וזה אחד משמעית דברים מכוערים, אבל יריב לוין, עוד לא ראיתי שהפריעו לו במסעדה. עושים את זה לאחרים, צריך לומר, וכמו שאמרת, הז'אנר, הז'אנר ממש, הז'אנר ממש לא הומצא בקואליציה הנוכחית, או בוא נגיד מצד האופוזיציה הנוכחית. בוא נסכם ונראה, רגע של אידיליה, אתה, יש גם דברים כאלה. הפעם סביב חוק, איך לומר, ברית המרוקאים קוראים לזה בכנסת, שחברת הכנסת נעמה לזימי בעניין דיור ציבורי, בואי נראה. אני רוצה להודות לקטי שטרית שגם נמצאת פה, שהייתה כחומה בצורה להעביר את החוק הזה לאורך כל הדרך, לאלי רביבו, וכמובן לחברי לאופוזיציה עם החוק הזה, מיכאל ביטון. אני חושבת שברית המרוקאים הזו כאן, של הח"כים מהאופוזיציה והקואליציה, היא מסמנת משהו חשוב. כן, טוב, חקיקה מעניינת בהחלט של נעמה לזימי. מה הסיכוי שלה להתקדם, להמשיך, דיור ציבורי? אנחנו מכירים כבר אין ספור הצעות חוק כאלה בעבר, זה די נתקע בהמשך. כן, אבל זה בגלל שזאת הצעת חוק שזוכה באמת לתמיכה, והראיתם את נעמה לזימי. ינון אזולאי שעלה כמה דקות לפניה, החמיא גם הוא מפה ולא יודעת למה, לכל הנציגים בקואליציה והאופוזיציה ששותפים בחוק הזה. זה בעצם חוק שמסדיר את זכויות דיירי הדיור הציבורי, לרכוש את הדירה בה הם מתגוררים ואת התנאים, עם כל מיני הקלות ובתנאים ובמחיר מופחת, כדי שגם להם בעצם בסופו של דבר תהיה דירה. כיף מאוד לראות הצעות כאלו, כיף מאוד לראות שהן מקודמות. אגב, זאת לא הצעה היחידה שעברה היום ביחד קואליציה ואופוזיציה, נכון. אבל היא זכתה ככה ליותר בולטות וליותר תמיכה. האם היא תעבור עד הסוף? אני לא משערת שבשינוי נוסחים כאלו ואחרים, גם לה יש סיכוי. בוא נגיד שיש אווירת קצת מנוחה בכנסת, פחות ריב ומדון. זה כמובן אבל זה משתנה. לא טוב לנו, זה לא, כאילו שלא... עניין. כאילו, כן. אבל אולי לאזרחי ישראל, קבוצה קטנה, זה דווקא יכול להיות לא רע. להועיל. אתרה גרמן, כתבת פוליטית, מקור ראשון, תודה רבה לך שהגעת לאולפנינו. יניר, תודה. טוב, אז כפי שכבר הבנתם, כאמור, יש נציגה אחת לאופוזיציה. זה לקח קצת זמן, אבל בסוף מפלגת העבודה והמחנה הממלכתי נסוגו והסירו את המועמדות שלהם. נראה כמו הישג נוסף לראש האופוזיציה יאיר לפיד, שמראש הציג את מועמדותה, שמשתמעים עכשיו על המסך, חברת הכנסת קארין אלהרר. למה היה צריך את כל הריקוד קיפודים הזה, אם תרצו? נסה עכשיו להבין עם חבר הכנסת אלון שוסטר, המחנה הממלכתי שמצטרף לנו, שלום. שלום יניר, ערב טוב. ערב טוב. אז אם ממילא בסוף סגרתם על המועמדת שיאיר לפיד כבר הציג מההתחלה, וכמו שציטטה פה מקודם אתרה גרמן את לפיד שאמר נשב, נדבר ונסכים שזאת קארין אלהרר, אז בשביל מה היה צריך את כל המהלך הזה של לא אמרו לנו, לא הודיעו לנו, מה עשיתם גם אתם איזשהו סיבוב על זה? קודם כל, באמת לא אמרו, לא דיברו, ובאמת קיבלנו החלטה בצורה סדורה אחרי שהבנו את הסיטואציה. אבל אני מזכיר שהדרמה עוד בעיצומה. הרי העניין המרכזי הוא לא מי נציג האופוזיציה. הלוואי שיהיה נציג לאופוזיציה. והשאלה, האם מבין, מלי, שלושה, ארבעה נציגים מהקואליציה שנמצאים על המגרש, האם מהם יבחרו שניים או יבחר אחד, ואחד מהם, במקרה הזה אחת, מהאופוזיציה. זאת השאלה הגדולה. כן, זה בחדר של הגדולה, ואנחנו נדבר על הוועדה לבחירת שופטים ממש עוד רגע, אבל אני בכל זאת רוצה להישאר איתך בעניינים של האופוזיציה ביניכם לבין עצמכם, כי אני אומר לך איך זה נראה. הבנתם שיאיר לפיד כנראה לא יוותר על קארין אלהרר ועל המועמדת שלו כראש האופוזיציה, כמפלגה הגדולה ביותר, והתחלתם לעשות איזשהו מהלך פוליטי, חייב לומר, לא רע בכלל, של להגיד, קודם כל, לא דיברו איתנו, רגע, אנחנו פותחים פה את כל הקלפים, כדי שבסוף הבוקר יושב ראש המפלגה שלך, בני גנץ, יוציא הודעה ואומר, אנחנו, איך לא, הממלכתיים, לא נציג מועמדת משלנו, זה הוביל אחר כך את מרב מיכאלי גם, ולהראות עוד פעם, אמנם יאיר לפיד הוא ראש האופוזיציה, אבל אנחנו אלה שמובילים בסוף את הקו הממלכתי. אני טועה עם הניתוח שלי? הוא, נגיד, הוא קונספירטיבי במידה סבירה. זה תפקידך, ואנחנו חקים, ואנחנו במגרש הפוליטי. אני חושב שאנחנו, לפחות בחנה הממלכתי, מקפידים להיות ממלכתיים, לפעמים שמרנים, לא תמיד נורא נורא, איך נקרא לזה, מתוחכמים. אנחנו אוהבים עבודה סדורה, אנחנו אוהבים שמתייחסים אלינו ברצינות, אנחנו מתייחסים לעצמנו, ובעיקר אל המשימה.
והמשימה, כמו שאמרתי, אנחנו תמיד צמודים, נעולים על המטרה. המטרה היא לשמור פעם אחת על דמוקרטיה, פעם שנייה על יציבות האופוזיציה אל מול קואליציה, וכמובן את טובת המדינה, לדאוג לכך שהאיום על היציבות של המשטר הדמוקרטי יוסר, ושביחד נחזק את המשטר הדמוקרטי ונתפנה לעיסוקים של החיים עצמה. טוב. ביטחון, מסוג כזה, מסוג אחר, עכשיו, יוקר מחיה. חבר הכנסת שוסטר, עכשיו אני רוצה להביא, כי באמת ציינת את זה מקודם, המהלך הוא לא מה שחשוב, חשוב בסופו של דבר מה יצא. ונגיד שאכן באמת תהיה נציגה לאופוזיציה, קרין אלהרר, בתוך הוועדה לבחירת שופטים, יש לכם איזשהו טיימליין, איזשהו דדליין, שאומר מרגע שהוקמה הוועדה, מתי היא צריכה להתחיל להתכנס ולעבוד, ולמנות שופטים שחסרים כל כך בכל מיני ערכאות, גם ערכאות נמוכות, או שאתם אומרים, זה כבר פרוגרטיבה של שר המשפטים, ירצה לכנס אותה תוך שבוע, סבבה, ירצה תוך חודשיים, גם זכותו. כן, אז תראה, כמובן שיש פה דרגות באתגרים. בדיוק. אם ייבחרו, בסופו של דבר, נדע בעוד שבוע, בדיוק, בעוד שבוע נדע, אם יהיו שני ח"כים מהקואליציה, קזוס בלי, אני חושש שזה אומר פיצוץ של כל המהלך המשותף, לא טוב, לא טוב, לא לזה התכוון המשורר, אני מקווה שיהיו נציג מפה ונציג משם. ולעומת זאת, האם ומתי שר המשפטים יכנס את הוועדה, אני אומר כך, אני מקווה שבצורה כזאת או אחרת, אנחנו לא נייצר דיאטת רעב לבית המשפט בערכאותיו השונות. הציבור בישראל זקוק למילוי השורות של השופטים, ואני חושב שהמשטר הדמוקרטי והציבור בישראל זקוק לשופטים בבית המשפט העליון. תשובה מאוד מנומקת, אבל לא תשובה לשאלה שאני שאלתי. אני לא רוצה כרגע לתת... לא, אל תיתן לי יום ושעה ותאריך, אבל אם אתה אומר, האם במהלך חודש מרגע הבחירה, זה זמן סביר לכנס את הוועדה? אני אתן לך תשובה שממנה תבין את עמדתי לפחות. בבקשה. אני חושב ששר המשפטים, האיש, שר המשפטים המסוים, יתפקד בתור מזמן הישיבה כחלק מהמערך הכולל של מה שהוא קורא הרפורמה ואנחנו קוראים המהפכה, אבל מה יקרה עם ההליך החקיקתי החוקתי שלנו? וזה יהיה חלק, זה רכיב מכל העניין, ואתה מבין שעד עוד שבוע אנחנו לא נדע לאן פנינו, וגם אז זה יהיה בהתקדמות, זה לא, אין פה הסכם שלום, אין פה חוקה שעומדת בפתחנו, אלא יש פה הסכם בשלבים, יש פה הפגה, יש פה צעדים זהירים של יציאה מהשדה מוקשים הענק אליו נכנסנו, והשאלה האם הוא יכנס או לא יכנס, היא רק אחת מיני שאלות רבות שמהם אנחנו נרכיב את הפסיפה של השאלה, האם נצליח לצאת מחוזקים בקיץ הזה מהמהומה של החורף האחרון. אוקיי, אני אעשה לתרגם את הדברים שלך. אתם לא יושבים עם סטופר, ולא על זה אתם תפוצצו בסופו של דבר את השיחות בבית הנשיא, אם יכנס את הוועדה מיד או ייקח את הזמן ויכנס אותה אחר כך, אבל זה באמת מחזיר אותנו עכשיו לשאלה של מה שקורה בבית הנשיא. האם זאת אכן מריחת זמן? האם שם צריך לצאת מתישהו משהו? או כל עוד מדברים ואין חקיקה, מה טוב? יניר, אמרתי, ואני חוזר ואומר, בבקשה. תיקון חקיקתי משמעותי עושים בנחת, בהסכמה רחבה, או לא עושים בכלל. ומי שחשב שאפשר להגיע לפריצות דרך, כשבאים בהשקפות עולם שונות, ובאים עם אידיאולוגיות מאוד ברורות, שבשבועות בודדים אפשר יהיה להשיג חוקה, אני לא חושב. אבל אני כן מקבל את האמירה, איך נקרא לזה? שטח משוחרר לא יוחזר. יש דיון בחסות הנשיא, אני רוצה לראות אותו מתקיים, אתה יודע מה? בשנים הבאות. זה ייקח לנו זמן כדי לנצל את הלימונים האלו של החורף האחרון, להפוך ללימונדה בשנים הבאות מבחינת שני הישגים. אחד, חיזוק הדמוקרטיה הישראלית, ושתיים, חיזוק החוסן החברתי במדינת ישראל. רגע, אבל אתה יודע, אם תשאל את אנשי המחאה, יאמרו לך מה? שנים, עכשיו דיונים בבית הנשיא, לא תגמרו את זה? אני אומר שמי שמצפה בתוך שבועות לייצר חוקה, הרי זה היעד, חוקה כן. מוסכמת רחבה. זה לא ריאלי. לא, בסדר, זה אורנים גדול, אנחנו מדברים על הדברים שנמצאים עכשיו על המדוחה. הוועדה לבחירת שופטים, חוק היועמ"שים, סגילת הסבירות. נכון. זה דברים שצריכים לקרות מתי? אני מסכים. אם בכלל. אז אם תהיה הרגשה טובה, ואם מה שמסתמן
זה לנסות להגיע להסכמות בטווחים קצרים של הרכב הוועדה הנוכחי, וכתוצאה מזה יצירת איזשהו מערך של רוח טובה, של צעדים בוני אמון. כן. כאלו או אחרים, אני לא רוצה להתייחס לדברים שפורסמו, כי אני לא, אוקיי. א' לא בקיא, ויכול להיות שדברים משתנים. אנחנו צריכים ליצור מציאות שבה, כשאנחנו באים במקומות אותנטיים שונים, ואנחנו באים במקומות אותנטיים שונים, עדיין אנחנו, יש לנו בסיס מכנה משותף לרצות להשיג את שתי המטרות שציינתי, חיזוק הדמוקרטיה הישראלית וחיזוק החוסן של הקהילה, של החברה במדינת ישראל. חבר הכנסת אלון שוסטר, המחנה הממלכתי, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. טוב, עכשיו אנחנו רוצים להתקדם הלאה, ללכת לצד השני. בינתיים נספר לכם שהשר בצלאל סמוטריץ', שר האוצר, מבקר בצרפת, חבר הכנסת רוטמן בארצות הברית, ונדמה שחברי הציונות הדתית לא מצליחים למצוא שקט, לא שם, לא שם, וגם לא בארץ, צריך לומר. לא פעם אנחנו רואים גם כאן התקטטויות בתוך ישראל. מצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת אוהד טל מהציונות הדתית, שלום. שלום, שלום וערב טוב. ערב טוב. עוד מעט נדבר באמת על חבר הכנסת רוטמן ועל בצלאל סמוטריץ', אבל לפני כן אנחנו רוצים להישאר בנושא הזה שדנו קודם עם חבר הכנסת שוסטר בנושא הוועדה לבחירת שופטים, שאמורה הבחירות עליה כאמור הם ביום רביעי. תראה מה אומר שר המשפטים יריב לוין על המצב שגם אחרי שיבחרו את המועמדים, מה יקרה לוועדה, הנה. מערכת המשפט שלנו נראית כפי שהיא נראית, שתהליך בחירת השופטים נעשה בדרך לא ראויה ופסולה, כפי שהדברים מתקיימים עכשיו בוועדה בהרכב שלא ניתן לקבל אותו, שאיננו מתאים ואיננו ראוי במדינה דמוקרטית, ובדיוק בגלל הסיבות האלה אנחנו פועלים כדי לשנות את העניין. לא ראוי, אומר שר המשפטים, תהליך פסול, הרכב לא ראוי לדמוקרטיה, אז מה, אנחנו שחקים פה בנדמה לי, בשביל מה נקים בכלל את הוועדה? טוב, אבל זה לא סוד שאנחנו חושבים שצריכים לערוך תיקונים מהותיים בהחלט. במערכת המשפט, וחלק יסודי בתוך הדבר הזה, זו גם הוועדה לבחירת שופטים. אנחנו את הדברים האלה אמרנו בראש חוצות, על זה אנחנו כרגע נמצאים במחלוקת בתוך הזירה הפוליטית בישראל, אז זה לא סוד. כמובן שכל עוד כללי המשחק הם הכללים הללו, אנחנו בתוכה מנסים למקסם את כוחה של הקואליציה, את הרכב האנשים שיביא מקסימום שינוי ותיקון שאנחנו מאמינים שהוא הדבר הנדרש למערכת, לטובת המערכת, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות גם עכשיו. אוקיי, מה פירוש טוב לקואליציה? כלומר, אתם מצפים שיהיו שני נציגים של קואליציה בתוך הוועדה מטעם הכנסת? אני חושב בוודאי שאם לא נצליח להגיע להסכמות, בוודאי שזאת אפשרות שאני חייב לומר, אני גם לא חושב שאנחנו צריכים להתנצל עליה. זאת אומרת, א', אנחנו יודעים שגם ממשלות קודמות, כן, גם כשגנץ היה בקואליציה, הוא ביקש, לבקשתו שלו, לא אחרים, הוא ביקש שיהיו שני נציגי קואליציה ולא יינתן נציג לאופוזיציה. אחי, ההבדל הקטן, זאת הייתה ממשלת אחדות עם צד אחד שמאלי וצד אחד ימני, אז הנציג שלו תפס את הצד השמאלי. פה, אם זה יהיה רק מהקואליציה, אתה יודע, זה יהיה קו אחד. אז כל פעם יש סיבה אחרת. אז עכשיו הסיבה שלנו, שאנחנו רוצים סימנים, בכל זאת, זה אין בעיה, אבל אני אומר, זה לא דבר שחסר היגיון ולא דבר שהוא חסר תקדים. הם הוכיחו את הדבר הזה בעצמם. הדבר השני, אנחנו אומרים, אנחנו רוצים תיקון במערכת המשפט. הוועדה היום מורכבת בהרכב כזה, אנחנו רוצים בתוך הוועדה הנוכחית להביא מקסימום שינוי, מקסימום הישגים. הרי אנחנו יודעים שהשופטים כנראה לא כל כך יהיו בצד שלנו. אני לא יודע מה יהיה בלשכת עורכי הדין, אבל גם שם אני לא צופה איזשהו כוח חדש שיעלה, שהוא כוח שמרני, שמבין שצריך... למה? יש אנשים שנורים על אפי נווה כפתרון לכל הצרות, אם הוא יגיע. בסדר, אז מי שתולה את יהבו באפי נווה וחושב שהוא זה שיביא את תיקון המיוחד למערכת המשפט, אז שיבושם לו. אני לא חושב שזאת אני לא שם את יהבי על העניין הזה, ולכן אומר, אנחנו צריכים להביא מקסימום כוח, לכן אני לא מרגיש צורך להתנצל על זה שאנחנו רוצים שיהיה לנו מקסימום השפעה בוועדה. אתה יודע, אבל למה שאתה אומר, חבר הכנסת טל, זה בעצם אומר, אתה מדבר כל הזמן על הסכמות, מבחינת האופוזיציה זה אומר, אמר מקודם גם חבר הכנסת שוסטר, קזוס בלי. כלומר, האירוע נגמר ברגע שיהיו שני חברי קואליציה בתוך הוועדה לבחירת שופטים. הלכה למעשה, הם אומרים, הקואליציה תוכיח שהיא לא רוצה להמשיך בהידברות, אלא היא רוצה להשתלט בצורה כזו או אחרת גם על הוועדה בהרכבה הנוכחי, וכל האירוע בבית הנשיא מתפרק. אז להגיד דבר כזה, יש בזה סיכון במה שאתה אומר. אני הראשון שמייחל
להגיע להסכמות. אבל אי אפשר לחוז את החבל הזה משתי קצותיו, משני קצותיו. אם רוצים להגיע להסכמות, יתכבדו החברים, וכולנו יודעים שהפערים לא כל כך גדולים, אפשר, אתה יודע מה, אני גם אמרתי לחבריי מהאופוזיציה, רק בשבוע האחרון, לכמה וכמה מהם. בואו, יש סוגיות שבהם אנחנו כבר מסכימים, בואו נשים אותם על השולחן. בואו נוציא את זה כדי שנעצר דינמיקה של הסכמה. כל עוד אנחנו נטלים על עצים, לא מוכנים להגיע להסכמות בשום דבר, מנסים למרוח את הדיונים עד בלי סוף, ואני חייב לומר, אני לצערי הרב, אומר שאני בתקופה האחרונה יותר פסימי באשר ליכולת לצאת מבית הנשיא עם איזושהי בשורה, אז אני אומר, אי אפשר, צריך להחליט, רוצים להגיע להסכמות בשמחה רבה, אבל אי אפשר להחליט, גם לא להגיע להסכמות, גם לטפס על עצים, וגם להגיד שרוצים לשמור על כל מיני נוהגים שנותנים לאופוזיציה כוח בתוך הוועד. אבל חבר סטל, אתה עושה את זה קצת 1-0 או 100, שחור או לבן, זאת אומרת, זאת שמגיעים להסכמות, ואז יהיו שני נציגים, אחד מהאופוזיציה, אחד מהקואליציה, או שאין הסכמות ויהיו שניים מהקואליציה, אבל תחת האופציה השלישית והסבירה יותר זה שממשיכים לדבר. אין עדיין הסכמות, וביום רביעי יש כבר בחירות. ויכול להיות שאתם פשוט חוששים שברגע שהוועדה תבחר אחד מהאופוזיציה, אחד מהקואליציה, כל האירוע הזה של שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים יתמוסס ממילא, כי כבר תהיה ועדה שתצטרך לעבוד. אולי כאן תמון הפחד? אני לא חי בפחד. אני מנסה לקיים את מה שהבטחנו לבוחרים שלנו. תיקון מערכת המשפט. מה יביא אותנו למקסימום הישגים בנושא הזה? שוב פעם אני אומר, אם נצליח להגיע להסכמות ולהבנות עם חברינו באופוזיציה, והרי אנחנו יודעים שיש סוגיות שבהן כבר יש הבנות, או שאנחנו מאוד מאוד קרובים להבנות, בואו נשים אותם על השולחן ונייצר דינמיקה חיובית. אם לא רוצים את זה, אם רוצים להמשיך את הפס על עצים ולהתעקע במדיניות שלו ולמרוח את הדיונים, אז אנחנו לא חייבים לשתף עם זה פעולה, ואנחנו גם לא צריכים להתנצל על זה שאנחנו מקדמים מהלכים שיתקנו את מערכת המשפט. בשביל זה, לכך נבחרנו. אוקיי. חבר הכנסת אוהד טל, הציונות הדתית, תודה רבה לך. שלום, שלום וערב טוב. תודה, ערב טוב. אוקיי, וגם זה קרה היום, בית המשפט העליון דן בעתירה שהוגשה על ידי חברי הכנסת מיקי לוי ויואב סגלוביץ' נגד השינויים שהובילו ומתכנן השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר בהצעת החוק לתיקון פקודת המשטרה, קראו לזה חוק הסמכויות, חוק בן גביר, תלוי איך אתם רוצים את זה. השר בן גביר, ייצג עורך דין פרטי, אחרי אישור של היועצת המשפטית לממשלה. לעניין הזה מצטרף אלינו עכשיו, כתב המשפט של אתר וואלה ניוז, ביני אשכנזי, שלום ביני. יאללה ימיר, מה שלומך? בסדר. קראתי קצת מהציטוטים, אגב, זה שודר בשידור חי הדיון הזה. קראתי קצת מהציטוטים, מעלים כמה וכמה שאלות השופטים, גם השופט עמית, גם השופט פוגלמן, לגבי עניין הממלכתיות וגם לגבי עניין הסמכויות הישירות של השר בענייני חקירות. לאן זה מוביל בעצם? אני חושב שבעצם השופטים סימנו, בעיקר לשר וגם לעותרים, שמה שמפריע להם זה החקירות. כל השאר, אני חושב שהם אומרים, למה הכנסתם אותנו לאירוע הזה? עזוב, כאילו זאת עתירה שהיא כל כך כל כך קשה, קשה לדון בה, ומשפטית יהיה מאוד קשה לעשות הפריימינג, אנחנו ראינו את זה היום, ואני חושב שבעצם הם אמרו שני דברים. אחד, לשר הם אמרו, מה אכפת לך לשים את המילה ממלכתיות? במילים האלה, אפילו, אתה יודע, השופט יצחק עמית, אפילו אמר, ואם קרה, מה קרה? נתן את הציטוט הזה מארץ נהדרת, אמר, מה אכפת לך? ואז השר נעה, השר ביקש לדבר, גם סגלוביץ' נדבר, השר אמר, אני לא מוכן לשים את המילה ממלכתיות, כי 90 שנה מאז שהפקודה הזאת מחוקקת, פקודת המשטרה הרי מנדטורית, בגלל זה כל הפקודה, בסדר? ממאה מנדט. אז הוא אומר, 90 שנה לא שמו ממלכתיות, מה עכשיו בא איתה מרבל וביקשת ממלכתיות? אני מרגיש שזה נגדי ולכן אני לא מוכן. זה פחות או יותר מה שהוא אמר. בעניין של החקירות, אני חושב שצריך ממש לעשות איזשהו מרקור למה שהשופט עמית אמר, שהוא אמר, אני כאזרח מדבר עכשיו, אני מודאג מהדבר הזה, אני מודאג מהנושא הזה, ואני חושב ש זה האירוע שבו השופטים כאילו בעצם נטלים בו, והם גם מנסים מבחינה משפטית להבין האם הם צריכים למה שנקרא לתת לכנסת צו ביניים, להגיד לה תתקני את מה שעשית, לך את החוקקים בחזרה, או שהם יכולים להסתמך על מה שהיועצת המשפטית לממשלה אמרה, ומה שנקרא פרשנות מקיימת, כלומר לקרוא לתוך הפקודה דברים שלא כתובים בה באופן מפורש, כמו המילה ממלכתי. מה הכוונה בלקרוא לתוך, זאת אומרת, זה צריך לעבור עוד פעם את הכנסת, ולהיות מתוקן לא, שם? זה בדיוק, לא, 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 זה בדיוק ההפך. זה הכלים שיש לבית משפט. בית משפט עליון יכול באופן כללי לבוא ולהגיד, הכנסת את חוקקת פקודה, עשית משהו מסוים, אבל אני מפרשת אותו באופן הבא. אני קוראת לתוכו
את הממלכתיות, על אף שהיא לא נמצאת שם. מה הכוונה קוראת לתוכו? גם בגלל שהיא לא נמצאת, בכל זאת להגיד, היא צריכה להיות, אבל היא לא נמצאת? יוצקת לתוכו תוכן, מפרשת לתוכו את התוכן שבו בית המשפט יפרש אותו, כלומר, במקרה שבו יבוא מישהו ויגיש עתירה ויגיד, אנחנו חושבים שהשר חרג מסמכותו, לבוא בית המשפט ויגיד, בהתאם לפרשנות שנתנו בבגץ כך וכך, אנחנו חושבים שהשר כן חרג או לא חרג. זאת אומרת, זה כלי פרשני שיש בידי שופטי בית המשפט העליון, וזה לא חוזון. אוקיי, הבנו. למעשה, הסיכוי לפסול את החוק לא גבוה, נכון, ביני? נראה לי שלא, אני חושב שלא. אני חושב שהשופטים מאוד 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 לא רוצים את הדבר הזה. אני חושב שהם די רמזו באופן מפורש, שזה תפוח אדמה מאוד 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 לוהט, ששמו להם, אתה יודע... אני רוצה לשאול אותך שאלה בעניין הזה, אתה יודע מה, ביני? יכול להיות שיש כאן כבר אפקט מצנן על שופטי בית המשפט העליון, שילמלא כל הדיבורים על הרפורמה המשפטית? מזמן, הרבה לפני הרפורמה. אני חושב שהרבה הרבה לפני הרפורמה. אם אנחנו צריכים לשאול את השאלה ממתי יש להם אפקט מצנן, אני חושב שמימי כהונתו של דניאל פרידמן ועד היום, דרך הילד שקד, בואך יריב לוין, בוודאי שיש אפקט מצנן. קודמי, חבר הכנסת טל, כמדומני הוא חבר כנסת חדש, כן? אמר שהם רוצים לתקן את מערכת המשפט, רק שהוא אף פעם לא, רק שברעיונות איתו, אני גם שומע אתכם בבוקר, אחרי הצפי, אף פעם לא שמעתי מתי הוא אמר מה זה לתקן את מערכת המשפט. זו סיסמה מאוד יפה, אבל מה זה אומר לתקן? וזה מתחבר לשאלה שלך, כי זה בעיניי בדיוק הצ'ילן אפקט. עולה חבר כנסת, מבחילה מכבודו, נמצא 6 חודשים בכנסת, אומר שצריך לתקן את מערכת המשפט, אבל לא מספרת איך. כן, זה מה שנקרא, משאיר את הצנזורה שם באוויר, וכל אחד יעשה את הצנזורה העצמית לעצמו. ביני אשכנזי, כתב לענייני משפט וואלה, אנחנו מאוד מודים לך שדיברת איתנו הערב, תודה. אני מודה גם לך, יניר, ערב טוב. ערב טוב. זהו, עד כאן תא הכתבים שלנו, אבל כידוע לכם, אנחנו רק באמצע הדרך, כי מיד נעבור אל המוסף היומי, אל תלכו לשום מקום, מיד.